שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ. בסרטון זה אני רוצה לדבר איתכם על תיק חדש לדייג שהזמנתי. בתיאור הסרטון אני אצרף קישור לתיק הזה. התיק הזה, כפי שאתם רואים, מאפשר לי לחבר את המקל לתיק, וכך מאפשר לי במקומות שאני צריך שני ידיים, ידיים חופשיות, לעבור מסלע לסלע. אז זה מצוין, פשוט נהדר, אחלה תיק, וזה באמת מקנה לי במקומות שאני צריך את הידיים, לעבור מסלע לסלע, קצת להיכנס במים, לפעמים צריך לאחוז בסלע ואז לעבור לסלע השנייה, זה נהדר. פשוט פגז, יופי של תיק, יש את האחסון, אני שם את הדמויים, לא צריך יותר, ממש ממוקד, לא מתפזר יותר מדי. בסגנון אחד יחיד, בוחר לי בומבט, בומבט, בוחר לי ג'יגים, ג'יגים, מינו, מינו, בוס, בוס, היידי חברים, קצצה. תודה רבה על צפייה, שיהיה בריאות ושווה לכולם, הים הגדול. בתיאור הסרטון אני אצרף קישור לתיק הזה. להתראות לכולם.